מחד ורוי מקום שרוקו וזירהו ואל ניפות על הסלה אינו להו ונעורהו עלי מחד ורוי מקום אשר רוקו אוי שוחקו על שבוראו ועל עידוי בנך אורי נדי ואות אורךו עלי שמחה אוי ואה שחקו על שבוראו ועל עידוי בנך אורי נדי ואה אשר יפסור שלול דרך אשוריו ואל ציבו יזכרו לאו שזופהו שחוריו הלפש אשר וחיפשו לו חגור עסק הלבל נעורי אוכל ריצו